Otto Samalé, הוא בצבע כחול והוא יושב מעל שמש נימא דם דאוויגי תן, פמא יומלה. פמא יואר, פמא יואר. נימא דם, פמא דם, נימא דם דאוויגי תן. אז הוא יושב מעל לוטוס, דיסק שמש ודיסק ירח. הוא מאותר ב-13 העיטורים של הסמבורקאיה, של סרט ראש, לבוש עליון, סעיף ארוך, חגורה, לבוש תחתון, כתר, עגילים, שרשרת, צמיד, שתי שרשרות גדולות, צמיד ליד, צמיד לקרסול וטבעות. ומתחתיו נמצא, אנחנו מדמיינים את טילופה. ומלמטה עולה נרופה. אז הם נמצאים בסימנים של המעשיות מהודו, שהם לא לובשים בגדים והם מחזיקים בלב שלהם קערה. טילופי לומני, דורג'י צ'אנגי לומני, טילופי, טילופי לומני, נארו פארי, נארו פי לומני, דני, ג'יטון מילה רפארי. ג'יטון מילה רפארי. נארו פארי, אולה. טילופי אולה, נארו, נארו פי אולה, דם טילם, מרפא מינדו. אז יש לנו את טילופה ומתחת טילופה יש נארופה, ומתחת לנארופה אנחנו מדמיינים את מילה רפארי. לא, לא, לא. Marpayo, Chichun Tilopeo, Narochi, Naruyo, Marpache, Marpayo, Milarepa. As Mitahat Tilopa Naropa, Mitahat Lenaropa Marpa, Mitahat Lemarpa, Milarepa. Tene, ta Milarepe Wola, Tene, Milarepe Wola, Tene Rangi Mod, Injin Sawi Lamala, Tene, Nampajawa Torjichang. Tiene yankel, tenga, tenga, tiene lama dorjichan, yo pa jindu, tiene lama dorjichan, rangi tzawe lama de yang, hola dorjichan, chino. Az, yes, no, et, Vajadara, et, Tilopa, en Europa, ve, Marpa, ve, Marpa, ve, Milarepa, ve, mitachta, mo fia shufa, Vajadara, ve, tor, ait, del mot, chel, mora, shore, shelano. Tiene, ta dorje changi hok de la da rang rangi da chal rang ro shake shiri de kanje se ju de yo shake shiri de da u uta ra pa de so tam ja jing de ni ta naram su jarung jarung gi cha cha ji yo am mare de ni kor zen ka ku chi de da ka po de la mar po chi mar po chi ju na pa cha cha אז מתחת לוג'דר אנחנו מדמיינים את שקי שרי, ושקי שרי יושב עם השיער, שיער אסוף, שיער אסוף, והבגדים שלו הם כמו בגדים של נקפים, שרה עם הפסים הלבנים והאדומים. כן, עוד אינדה אינסה, דה תר, תנה נרם שודה, רנגי, תנה, רנג דורשנן ג'ור מצ'י כן יוארה, תנה צאו מצ'י יוארה, צאו מני, Chikar pore, nang mar pore, dene gom tamu danyu, danyu jimpo sana, ero duwa. Odiga tsum chidane, dine chidane, zangtan du, dibar du, chat chan iyo re. Chikar pore, nang mar pore. Nang mar pore. Az anachum edaminim et asmenu beto Vajra Yogini, ובדמיין הזה יש לנו את התעלה המרכזית של האומה שנמצאת במרכז הגוף, ואנחנו מבחוץ היא צ'י קאפו נאן מאפו. נאן מאפו. מבחוץ היא לבנה ובפנים היא אדומה. תראה, הייתי סודר למה כן, כן, תראה, צ'יו לא יודע למה דורשת שם, תראו לתים, תילו דה מרפא, תילו פדה נארו פלטים, נארו דה מרפא לטים, מרפא דה מילה רפא לטים, מילה רפא דה דנר ינקר דורג'י צ'אנג זנאיה, כלום שקר שירי זנא, צאוי למה זנא, דל
אז אנחנו, אז בשלב הזה אנחנו מדמיינים את התמזגות, למה דודו שם להתמזג לטילופה, שהוא מתמזג לנרופה, שהוא מתמזג למרפה, שהוא מתמזג למילארפה, וגם כן שקשרי, וכולם מתמזגים לתוך הדמות של בור בג'דה. אז אנחנו צריכים לחשוב שבאמת הם נמצאים, שצריך שיהיה לנו אמונה מאוד חזקה. אם אין לנו את האמונה, גם כן לא נשיג את הברכות, וגם כן לא נשיג את ההגשמות. ene nga su jugidwa da da pa mepe minam la karpui chön ni jung ni su la da pa mena tsan ni karpui chön de gyu la kegi mare jön ye es mi spat es pitgam se mer le mise en lo et a et a emuna az a dama le levana la ram tis kon pe pe libo sabun nei se pa la nyugun mo ji jön no so la nan su ngaram su si duare si de ngaram su ta yit chön ni ko ta sapu chön ni ta ko me va sonne jing le sagon tam na ya cha ni jang pa ke gi ma re de dang de dang chi pa de ne ngarang su pholung gi pe la ma de su la ma la de ne ngarang su da pa dang gi chi shi ki da pa me na de ne chi lup sa ni jung gi ma re chi na me na de ne tan do yo ma re zo de ne ke ram su ma gong da ya di gi re zo as a le mi shen che mo na ze kmo she im anachnu nikach זרע של משהו, של איזה צמח, ואנחנו נשרוף אותו, נקלה אותו, ואז ננסה לשים אותו באדמה ולגדול ממנו משהו, ולא יצא מזה כלום, כי הוא כבר שרוף. אז אותו דבר גם בתרגול, אם אין לנו, אם אין את האמונה, אז אנחנו לעולם לא נוכל לקבל את הברכות, ולא נוכל להתקדם בתרגול, וזה עדיף כבר שכבר לא לתרגל מלכתחילה. הנה, ta lama durji changi chiwo la dene ta hung wan kochi hung wan kochi dene nga rang su ta kerim chiwo kochi bizu la kere shen chiwi ho di ri ta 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 ho di ri אז בתוך הכתר של פאג'דרה יש הום חולה שיש האות הזאת הום חולה בכתר של בגודל un un po un un po rangi ne ningal dine ning un po chi ke ko je de ne ti de bindu az lanu ba ba lev sha khu medabini ba tik le igul tipa bindu tipa חולה בלב שלנו. דיני, תגלי דדה, תגלי דדה, דוקסו גורגורי יוצאו, דיני, דיני, ימלין יחו, צ'נה, סמרו דיני, דיני, נרנסו קירים יחו, צ'נה, דיני, היקה, זה דיני, קרנסו דה, קמפיין על ה, קמפיין על ה, ג'אונה, דייס, ג'יטון, ג'ירים, נמו, דה, פייד מינט, ג'ן, פייד מינט, ཁྱི ཕྱད
tene lar ka jene yanker tilde mon bodi ma babsun samba jene odi nishu sachi bardu jang bare di di hum mon bodi di to changi torji cha tuki la yoro yani tukar chi bala no me tukar la asti conto no podem a hum in saba palev shel dorji chan ve יש מעל הראש שלנו, ושאנחנו מתרגלים בבית בשקט, אם אנחנו יכולים איזה חמש דקות, אנחנו יכולים לדמיין את עתיד לחולה בתוך הלב שלנו, בתוך מרכז הערוץ המרכזי, וכאשר אנחנו מדמיינים את ההום וכחול בתוך של גורו וג'דר מעלינו, וכשאנחנו אומרים היא, אז מתחת להום יש מה שנקרא שבצ'ו, שזה החלק הזה. אז הוא יורד למטה ולוקח את הטיגלה שלנו ומעלה אותו למעלה, ואז שאומרים קל, זה חוזר בחזרה ללב שלנו, ואז אנחנו עושים את זה מספר פעמים, כמו שלמה להתגים עם ההיג ועם הקל, שהוא עולה מה... ושהוא... Munde ya, lama isem ni kimo je nature mind je. Ngalam su tille de ya nature mind je. Dini dene erme tu gün ni mumbar zora sangi var. אז ההום מסמל את המהות של הטבע התודעה של הלמה שלנו, והעתיקלה מסמל את הטבע, המהות של הטבע התודעה שלנו, וכאשר הם מתמזגים ביחד הם הופכים להיות הופכים להיות אחד, ואז זה המצב, ההגשמה של מצב הבודיות. תני, תני, יאנג יאנג ג'אנג נא, תני, צא ג'אנג פי, תני, אותה, כדוי נרם שו שידו נא רנגי סם די, סם די, אומבר זו בסם גי מל, סם גי רום, סם מה גי רום, תני, כאו זם פוצ'י רנגי נמשי די, תוים סני, תני, כאו זם פוצ'י, תוב גי רעי זה. אז אם אנחנו מתרגלים ככה, אם אנחנו יכולים לתרגל ככה, אז גם כן, אם אנחנו יכולים להשיג את המצב של הבודיות, אבל גם כן אם לא נשיג את המצב של הבודיות, אנחנו נוכל להיוולד, לשגר את התודעה שלנו ללידה טובה יותר. הנה, כאן זה רק איתון של צר נישו צ'י צ'נאים, דימי, שוסר דם, צ'אפ דם, שבורבור ג'וניה דה, ג'ון סיגירה, דינדה מג'ונה, ים תון סני דלה, תומרו, דן דיאפטר תומרו, ג'חסום צ'יצ'ני, san chigyu amare zo tampo de ben nishutsachi tunchi le nishutsachi chena yene ta jungi do yan khashe la go korwa da ko gol zumu yun ya gol zumu khashe ni de chak da chusir din da tunji re din ya tunji khashe le den tang ne yun de tang ha bu swai swai ne ya din da yong gi re din da yong na ta thon de ta thon de ta re da ni jang go ya mare zo dinda majunam sani yangje nani yangje jaksum panchana dine yumsigire dinda as ana khosim ez ana khosim be session 1 21 pamim va amur liot kol mine simanim she anachnu tzrichim lirot she mesamnim et ha totzaot shel ha shel ha tirgul ve chelek mehem lemashal she she yesh lanu tkhusha muzara ba keter o plitot o admumiyut o rofim dam וזה יכול להופיע אחרי סשן שיש אנחנו עושים 21 פעמים, ואם זה לא מופיע ביום אחד, אז אולי זה יופיע למחרת, ואם זה לא למחרת, אז אחרי 3 ימים, סביר נדע שזה יופיע אחרי 3 ימים של תרגול. תני, ודין לג'ונו, דה, נרמצו נדעת שני, דה, צה טונטון יום סיגירי, דה, דיני, נרמצו, דה, טנטריאן, זה רגימנדו, עודי טנטריאן, יאן, די רגע, זה נדעני, נחלם לשוב, דה, עודי די רגע, זה אז יש לנו, אם אנחנו מתרגלים, יש סיכוי שזה מקצר את החיים. אז זה, התרגול הזה הוא שייך לתרגול של הטנטריאנה, של המנטריאנה. הנה, אתה עודים לג'ונה, אתה עוד, הנה, צר יווי צ'רדו למה דורג'י צ'נדה, צפה מלו יוצ'ו, צפה מלו, עמיתה. אז כדי שאנחנו לא נקסר את החיים שלנו, אנחנו במקום גורו וג'דר, אנחנו מחליפים אותו באמיתאיוס. הנה, אמיתאיוס תלה נראה מסודית של את החום לצפה המקי, צפה המקי, כודו אני מרפו לדינדה, ג'ונלון שזו פגן שצו,
tene tseyi bumbayi nangla nektar dutsi gangne yuware dutsi de chivonne gune nga rang su chivwe da tsangbo ne yungde luki chinang tamja nga rang shildi bumbayi nangla tene dutsi gangne oma gangwa tosu, oma milka oma gangwa nangjin tene dutsi zubo tamja kande tseyi wang topsong samba chiche ואז אנחנו מדמיינים את עמיתאיוס מעל הראש, שהוא בצבע אדום, והוא בתנוחת, עם הידיים בתנוחת המדיטציה, שבתוכה הוא מחזיק, בידיים הוא מחזיק ואז, שבתוכו יש את נקטר על מוות, וכאשר אנחנו עושים את המדיטציה עליו, בתוך הקד הזה יוצא נקטר לבן שנכנס לנו לגוף, לכל הגוף, אנחנו חושבים שאנחנו קיבלנו את ה... את החניכה של האחים הארוכים, עמיתה עושה, הוא גם כן עם כל הסימנים של הסבור בקאיה. עוד הנה זה יודעת, הנה לנו פועה ז'אנגנה, טק, טק, תון ברי, הנה נרמגי, נרמגי לומה שיוארי, נרמגי לומה שיוארי, קונג שידוי גם דלעתה, קונגי ברדוי, ברדוי נאוה צ'אצול תמצא, קונגי נעלה דיגידו, malo dinra yongsu dinra yonggi du zene danga xia re zhe zhe gi du zene garsha garsha la az ko lo ge chu gani re ge chu men az lama la vesaper sikur le gabei a po az yesh lo talmid echad shu u kshay begil 82 az omar she shav ani roet u omar le lama shu shav ani roet ha simanim shel ha shel ha bardo megim והוא עשה את התרגול של הפועה, נפטר בגיל 82. אני צידו גם לנרם רנגי נאווה לתוסו, נרם לה יצ'ה, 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 נרם לה, נרם ים, ז'ם עצה מדו, נרם שיני יו אמרה זה, נתת שיני נלה ים יו יו אמרה זה. אז למה אומר שהוא אמר לו שיש לו את ההופעות, אבל למה לה אין לו, הוא אמר שלא, אין את ה... הוא לא עומד למות, היה לו את ההופעות של הקרשיני, הוא אומר... מה לא? נגלה, דנדה שין, מה שיר בא, נגלה נמיון יואה מראה, דנדה יצ'צ'י מצ'ו, דנם שידוי גם לנדה נמיון הגו ג'רבה, דנדה שידוי גם לנמיון הגו יואה מטו, דנדה נגלה משיוע, משיוע רדנה, נגלה נמיון יואה מראה, גנדס, גנדס יומי הגו גוי מראה, ‫כל מולה שידוי גם לדיני, ‫הוא דינדה זרגידו, דיני, ‫מה לה, יצ'גי, יצ'גי דו. ‫אז למה לא אומר שהוא לא מת, ‫הוא לא עמד למות, ‫אין לו מהניסיון את החוויה ‫של ההופעות של הברדו. ‫הוא לא חווה את זה אף פעם, ‫אבל יש לו אמונה על סמך התלמיד ‫שכשהוא היה על סף מוות, ‫הוא אמר שיש לו את ההופעות של הברדו. ini korang udin rezeki sido yang dah pat marah tu, hit sedang dia ni unjuk dinda korang jiton so dia dah nyamdo kong dong song, orang ini jiton song. Az lama lama sih wah itu, eksu eksu amat lembu, az u amar hit, jadi amasah batikul sih dapat, ve az u dia dah kagak pun iftar. Tang kena udin cuci mata janda. जन गरंगनी नम नाम छिवि दुइलमतो गरंगी आगु जे मारे खेरांसु या दिनरे फोआचि जने योना इचे योना खेरांसु लो पंतो शिता योंगी रे जने אז למה לא אומר שאין לו את הניסיון, אבל הסמך המקרה הזה יש לו את האמונה בפועה, וגם אנחנו כולנו אין לנו את הניסיון הזה, אבל אם יש את האמונה בפועה, אז יש בזה הרבה מאוד ברכות, וזה יכול להועיל לנו. עוד דבר שאני רוצה, זה נתן לנו סוד הבג'ה, את הציון עם לנו סוד דלווה יוארי, עוד דעי שסן לנו סוד הדירים תו הרי מתו, את הנה גצם תארים פה נהיום הרי, תו יגידר, ציון עם לנו סוד דלווה שיוארי, דידן ימד דיני, צוון יצדם ציון עם לנו סוד דלווה יוארי, ניסוני, נרם סנקי צ'ד דינדה כנן סוד לביה ג'ונה דנרם, נרמסו יחוד תנדל יחוד שחקס סמגדו סם. אז למה לא אומר שזה מה שצריך לעשות לגבי הפועל, וגם שהוא בא לפה מרחוק ויש כאן קשר ונוצר בינינו קשר, קשר שהוא קשר של
חיבה של חברות זה דבר אחד, שזה קשר טוב. דבר שני, נוצר בינינו קשר מכיוון שהוא איתנו שיעורים של על הטנטרה, והוא רואה בזה סימן מאוד טוב, סימן גם לבשר טובות. הנה, אתה שיעור יגדון, שיצר נקשה לה, דידי גורו רמבוצ'י, תחדול זה, דידי דוקסג'נה דילה ג'רנן, Panto chempo yuare, di chanang su ta ding sang internet yuare, sang me yi di chede su din din ma din ma chon re. Duk chede kyab shaman, dini nga u di mandara di ta pami kyong yu di payon chempo re. Az rame la magal nu eta eshte ta eta mantra shel takdol re. Takdol, eshte gul gale te tak, tak, zene sign, sign. שחרור על ידי סימן, שזה כאשר מישהו מת, אם שמים את זה על הלב שלו, כמו שלמה להערה, אז יש בזה תועלת למי שנפטר, אז יש את זה היום באינטרנט, יש את זה בכל מיני מקומות שאפשר להוריד את זה, אז הוא הביא לפה כמה, יש לזה הרבה מאוד תועלת. אז אני רוצה להגיד לכולכם, תשי דלי. Sonamde tamje de bani tamna jebe danan pamje de jega na jem balon chuma shibe zole donam dolware sho chanchu sencho jimbo che ma je banan je jeba nyam ba menga ya gonne gondo perwar sho sanje kusum nye be chen chunye mi gyo den be chen lardan gindu mi che den be chen chidrang amma lan jobare sho kevardan be chulan de chanjur chembe salama chen ba ba che duji le jawa nyam to gong do kelwe ta shi sho tuji che ta kopi ju so ta che la to ko et to daraba le che dikir chen ta az zaya a ktesha זהו, בסדר. מי שמעוניין לרכוש ספרים, אז עכשיו בהפסקה הזאת